אני לא אחפש לי במקום אחר. גם שאני אשאל שאלות. כן, זה לא משנה תשובה. אז אל תגיד. אנחנו גם מסבכים את העניין, כי אני מנסה להגיע לכם בהתפזרנו. מה שבאתי לעשות, שמה שאני אעשה זה יהיה מושלם. זה לא משנה מה אני אעשה. אין כזה במציאות. אין כזה במציאות? אין, אני מסביר לך למה אין, כי שום דבר לא מושלם. מה אתה רוצה שאני אעבוד עליך? בסדר, הכוונה שאני... אתה שותה כוס תה, איך אתה חווה מושלם? אתה לא שותה עכשיו בירה, איך אתה רוצה... אבל כשאני אשתה את התה, זה יהיה הדבר. שכל דבר שאני אעשה, יהיה הדבר. יש רק אופציה אחת, אני מסביר לך. ואז אתה אומר לי כאילו, תצא, וכאילו אתה לא קיים, אתה מחוק. בסדר, אם אני אשאר, זה משנה. לא, אני מסביר לך, אם אתה יוצא וחוזר, אז יש משהו מה שביקשת. אז יפה, בוא נגיד, אני באיזשהו מקום יצאתי, נקיב יכול. לא, בוא נדבר על הקוסטה, בוא נדבר על הקוסטה. אגב, תשאל לי איך יכול להיות, בוא נשאל לקוסטה. אני חושב שאתה מחזיק קוסטה, זה מושלם? לא. זה לא, כי זה לא דבר אחר. כדי לחשוב שזה מושלם, אתה צריך לא להבדיל בין קוסטה לשאר הדברים. כן, היום אני אומר, בוא נתקרב טיפה קדימה ולא נלך לנו לבייס, 0-1. לא, כי אומרים ל-0-1 מה? למרות שאם היית מבין את ה-0-1, אז לא לך שאלה אחת. בסדר, כאילו. לא, אם היית מבין בדיוק מה אמרנו עכשיו, אבל היית ממשיך את השאלה הבאה. אתם, כאילו, אני שאלתי שאלה ואני הסתבכתי איתה. אבל בוא תמשיך, לא, מה אתה רוצה? עכשיו אנחנו מדברים, אני כאילו... אם, אני אגיד לך לשאול את השאלה פשוטה. אני, בהנחה שלי, שאם אני יצאתי וחזרתי כביכול בסדר, אז זה לא משנה עכשיו אם אני שותה, אוכל. זה לא נכון, אבל. אבל שנייה, אתם תבין... אבל זה לא נכון, בוא נעצור, זה לא נכון. נו. לא, אבל זה לא נכון. אבל זה המילים, זה לא מה שאני מתכוון. לא, אמרת, אם חזרתי, אז זה לא... לא אמרתי בכלל שיצאתי. אני מנסה לתת... אם הכל אחדות, נכון? וזה, זה, זה, וזה, זה, זה, וזה, זה, זה, וזה, זה, זה, נכון? הכל אותו דבר. נניח. נניח, נכון? ואני פה עכשיו פועל, אני עכשיו חי פה, כביכול. שזה שונה מזה. אני כבר לא יודע כאילו שאתה השאלה, זהו. זה סתם, כאילו. אז אל תשאל אותה, לא, אין לי עוד לשאול. אני כאילו עוד הפעם, למה אני בוחר? אם כאילו, למה, עוד הפעם, אם הכל אותו דבר, נכון? אם הכל זה בשוויון והכל אותו דבר, שנייה. כי אם אני בוחר משהו, זאת אומרת אני מעדיף משהו, ואם אני מעדיף משהו, אני יוצא לנפרדות, ואם אני בנפרדות... לא יוצא לנפרדות, אתה בנפרדות. אני בנפרדות, ואז אני חוזר למעגל, אז לא יודעת שאני, אם קצת אני בנפרדות, או אם אני הרבה בנפרדות, אני בנפרדות. נכון. אז זאת אומרת, למה... נכון. אז זאת אומרת, למה דוגמה עכשיו, אני קם, הלכתי שם, זה הרגיז אותי, אני אומר שי, תירגע, תסתכל על זה, זה לא מחייב, לא מחייב, בסדר. באיזשהו מקום היה לי חוסר נחת, אבל חיבתי את עצמי, הסתכלתי על זה, גם אמרתי בשביל מה. אבל עדיין, אני בנפרדות, נכון? אני עכשיו לא כמו איזה כלב שרואה חתול ועד שאני לא אתפוס אותו. אני כתב יש לי, אני נוצר את עצמי, אני בודק, אני רואה, אני התעדנתי יותר, בסדר? אבל אני עדיין, יש לי העדפות, עדיין אני רוצה לחיות ולא למות, עדיין אני רוצה בחורה שתראה לי כאילו מושכת מאיזה קרנף. עדיין לא, אני אומר את האמת שלי כאילו עדיין אני כאילו בא לי לאכול אוכל טעים ולא אוכל... רגע, אתה תעצור, הוא לא אמר, אתה תעצור, הוא שואל שאלה בא לי לאכול אוכל שיהיה לי טעים ולא לאכול את השולחן בסדר? עדיין אני פה ולא נשארתי בבית אז מה אתה שואל? בוא תנסה, אז מה אתה שואל? למה זה ככה? איך זה ככה? מדוע זה ככה? לא, אני שואל עוד פעם כל עוד שאני אעדיף משהו על פני משהו אחר כביכול לא הגעתי לא השתחררתי, לא נגעתי, לא הגעתי אני אתקן לך כל זמן שאתה מעדיף משהו על משהו וזהו לא הגעת אבל אם אתה מעדיף משהו על משהו ובתוכך אתה באיזון של ההיפוך שלו הגעת הנה, תיקנתי לך סליחה, אני, עוד פעם, אני יכול להבין, כאילו, שכלי, שבחורה מכוערת, בחורה יפה, באיזה מקום, הם בני אדם, וזה אותו דבר, וזה רק מראה, אבל אני לא אחיה בחורה כזאת. למה? ככה, כזה... לא משנה, נו, אוקיי. בסדר. אז נכון, ברור שכאילו, אני אתן לה אותו יחס, כי יכול, וכל הזה, ועם שתיהם שווים... אתה חייב לשאול את השאלה, אז מה השאלה? הסברת לנו שיש נפרדות, אוקיי, אז מה שאתה שואל? אני, בהנחה שלי, שאם אני מעדיף, אני יוצר נפרדות. זה נכון, זה נכון, אבל זה נכון, עד כאן זה נכון. איך אני כאילו, מה אני מפספס? אני שואל אותך. לא, אבל אתה מפספס, אני אגיד לך מה אתה מפספס. אתה עכשיו אמרת נאום. אני מנסה להבין מה אתה שואל, אמרת משהו, אבל איפה הקונפליקט? מה לא מסתדר? למה? הקונפליקט שאם אני מעדיף... אתה מפספס לך שהוא שואל שאלה? אני רוצה שהוא ישאל. כי הוא עוד לא מבין מה הוא שואל. כי אם אני מעדיף, אני לא באחדות. זה נכון. אז מה השאלה? אני רוצה להיות באחדות, וגם, ואני לא מבין איך אני באחדות, איך אני פועל מתוך אחדות.
תעצור. אתה שואל, אתה לא מבין איך יכול להיות שבן אדם יהיה באחדות ואף על פי כן יהיה בנפרדות? לא, אתה חייב לשאול את השאלה. אני שואל איך בן אדם באחדות, כאילו שהוא באחדות, חי ומתנהל בעולם. הוא לא חי ומתנהל בעולם. כשהוא באחדות הוא לא חי ומתנהל בעולם, כשהוא בנפרדות הוא חי ומתנהל בעולם. כשהוא בשניהם, אז הוא בשניהם. אז איך אתה כאילו, אז הנה, עניתי לך. הבנתי, שהוא באחדות הוא לא מתנהל בעולם. אם הוא רק באחדות, הוא לא. אם אתה רק ישן, אתה לא יודע ללכת. נכון. אם אתה רק הולך, אתה לא ישן. ואם אתה גם וגם, אז אתה הולך, אתה עושה לשינה. אז למה שאני הבנתי, אתה לא יכול להיות רק באחדות, ואתה לא יכול להיות רק בנפרדות, אין דבר. כי שניהם נפרדות. כי שניהם נפרדות. אתה צריך להיות גם פה וגם פה. אז איך הוא מגיע, אז מה שאני לא... מה שאני תמיד פספסתי, כאילו, את החיבור בין שאני לא צריך שום דבר, כאילו כביכול, כאילו הכל אותו דבר, נכון, עד כאן. ואיך אני בוחר את מה שאני, כאילו, איך אתה, אני... אתה חייב להסביר, שאתה אומר איך, לא, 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 תעצור, שאתה אומר איך, אתה יודע, למה לא, מה הקושי השבועה? דבר. אני כבר באחדות, טוב, אני לא חסר לי שום דבר, הכל מושלם, נכון? אוקיי. פתאום, סתם דומה, בא לך לאכול, נכון? אוקיי. זה שיש לך רצון לאכול, או שיש לך רצון לעשות, או שיש לך רצון שבחרת משהו? לא, לא, בוא נדייק. זה שאתה יודע שאתה קיים. תלך על היודע שאתה קיים. זה שאתה יודע שאתה קיים זה נפרדות. לא, אז בוא תשאל על זה, אל תשאל על זה. אני לא, אני לא, אני שואל שאלה. אני לא מבין, אם אני באחדות, כאילו, אם אני באחדות, הבנתי עכשיו שאם אני לא יכול להיות גם באחדות, כי אם אני באחדות אני נעלם, כאילו אני מת, לא קיים, יושן, לא משנה, לא קיים, הבנת אותך, נכון? בסדר, זה היה. עכשיו, כשאני בא לפה, נכון? יש בי איזשהו שיפור, בוא נגיד לפני 10 שנים או לפני 15 שנים, פעם הייתי אומר לי, סתם איזה משהו, הייתי כאילו מתרגז, הייתי עושה. עכשיו, אני יכול, למה שנקרא, לדחות סיפוקים, להגיד, תשמע, עזוב את זה. נכון. עזוב את זה, תתקדם, תדשף. תתקדם בשביל. כאילו, תהיה רחב יותר, תהיה גדול יותר, כאילו, אתה הפך להיות פחות כאילו... ההכלה שלי... ההכלה שלי פחות הזדהות, התחלתי להיות מכיל יותר. עכשיו אני שואל, נכון, יפה, התחלתי להכיל יותר ולא לצמד לדברים, אבל עדיין יש דברים, אפילו אם שאני כאילו, כמו שאמרתי, שאני בוחר אותם, שאני מעדיף אותם. אז מה השאלה שלך? אני מבין אותך מה אתה אומר. עד כאן הצגת עובדה, האם זה נכון שעד כאן הצגת עובדה? אבל אם הסברת את השאלה, אבל זה לא אחדות, אבל זה עדיין לא אחדות. אולי כאילו, בוא נגיד, התקרבתי. כל מה שאתה אומר, איך מפה אני מתקדם הלאה? רגע. אז השאלה שלך זה איך מתקדם הלאה? אוקיי, הבנתי את השאלה. כדי שכאילו אני ארגיש עוד יותר אחדות. הבנתי אותך. מה אתה רצית להגיד? אם אני באחדות ונפרדות ביחד, שזו המטרה שאנחנו רוצים להגיע אליה, אז לא שייך אפקט של הנאה או כאב. למה? אבל אפשר גם וגם. כי תכלס, אם אני סובל, אני לא באמת סובל. אם באמת טוב לי, אני לא באמת טוב לי. אני רוצה להסביר אותם. יש משהו שממנו נובעות כל השאלות שלך. יש לך שכל. עכשיו אני אסביר. אני אדבר איתם ברצינות. תסתכל, אתה מבדיל... אתה אומר, אם זה כיסא וזה שולחן, איך יכול... אז זה שונה מלהגיד שזה אותו דבר. אז אם אני אומר שזה אותו דבר, איך אני אומר שזה שונה? אם אני אגיד שזה אותו דבר, איך אני אגיד שזה שונה? זה שאתה מפתח. הבחורה למשל במקרה הזה, יותר קל לי... אם אני אגיד בוא נלך על הזוגיות. אם אני אגיד שלהיות עם בחורה ובלי בחורה אותו דבר, אז אתה בכלל שני בזוגיות. נכון. נכון, נכון, זאת, ואתה לא מצליח להבין... גם זה משפיע, זה אני מקבל שזה אותו דבר. שמעתי פעם, זה לא עובד דרך. אבל אני עוד לא סיימתי את המשפט, אתה לא מסוגל לתפוס במוח שלך שהחוויה שאומרת טוב לי באותו מידה, והחוויה שאומרת את זה אני רוצה יותר מזה, זה אותו חוויה. נכון. זה לא נתפס דבר. אבל פה מתחילה השאלה שלך. כן, כי אם אני רוצה, זאת אומרת יש לי הדבר. זה לא שאלה, זה כבר קונפליקט. כן. כי הוא אומר כזה דבר, תראה, הוא פעם היה בקטע שאני רוצה את זה ולא רוצה את זה, וזה נעול. היום שהוא פה, הוא יותר עובר למצב שבו הוא מבין שזה שווה, לא זה יותר מזה. מתפורר, כן, ההבדל הוא לא כל כך עצום, זה לא קריטי ולא יקיע לי כלום, וכולם חיים בסרט. בסדר, אנחנו חייבים להבין את זה. כן, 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 אבל הוא טוען שהוא עדיין חווה שהוא בנפרדות. הוא עדיין חווה... כלמה? לא, לא שואל אותי למה, אני לא מעדיף, אני לא מבין מה אני עושה בכלל, אני מבין שיש לי העדפה. אתה לא תאמין, הבנתי לך.
עכשיו בוא נתקדם. מה אני טוען שאתה לא מבין? מה אתה מפספס? מה אני מפספס? דרך מה אתה מפספס? כל השאלה שלך ששאלת אותי ובעצם נמצאת בתוכך, כי השאלה הזאת נמצאת בתוכך, היא נובעת מתוך זה שאתה בראש שלך מבדיל בין אחדות לנפרדות. זאת אומרת, אתה בראש שלך מבדיל, אומר, אם אני אומר שאם זוגיות ובלי זוגיות זה אותו דבר, אז למה שאני אהיה בזוגיות? אתה מבדיל, אתה אומר, לא יכול להיות, אם אני בנפרדות אני אומר שאני רוצה זוגיות, או לא זוגיות, ואם אני באחדות אני אומר שזה לא משנה לי. אתה לא מצליח לתפוס שאיך אפשר גם לגב בזמנית. אתה יכול לתפוס ש-50% בתוכך אתה אומר לא משנה לי, ו-50% אתה אומר כן משנה לי. אתה יכול לתפוס ש-20% אתה אומר לא משנה, ו-80% אתה אומר כן משנה. אבל אתה לא יכול לתפוס את ה-100% אומר זה לא משנה, ובאותו רגע, באותו מקום, את ה-100% אומר זה כן משנה. ולכן אתה גם לא יכול ליהנות מהחיים בעוצמה. כי יש לך תמיד את הלא משנה, לא משנה, לא משנה, כי אם אתה תהיה יותר, אתה לא יכול להתמסר לחוויה של הנפרדות. יש לך תמיד את האחדות, אבל מה זה משנה, מה זה משנה, מה זה משנה. מסכים, גם כשאתה מגיע, אתה מנתק את התלות מהחיים שלך? לא, אני אסביר אותה. כי אתה, אם אתה רוצה להתמסר למשהו, נגיד עכשיו נגיד שמשחק כדורגל נגיד, ונגיד שאתה רוצה ליהנות בזה, אתה לא מסוגל ליהנות. כי אתה אומר, אבל מה זה משנה, אני אהנה מזה. אתה דוגמה גרעה, אני אף פעם, עד היום לא הבנתי למה, חצה אנשים רצים. אבל זה בדיוק מה שם, אבל מה אמרתי, זה הייתה הדוגמה הכי טובה. כי מה אמרתי? שאתה לא יכול ליהנות, כי אתה אומר, אני לא מבין, מה זה משנה, שאתה רוצה לך כדור על זה. לא, אבל אני אגיד לך מה אני כן נהנה, אם יש איזה סם גדול, ויש חברים, ויש את האווירה, ויש את החוויה, במשחק? כן. אבל זה מגבלה שלך. נכון. אתה נכה רגשי. יכול להיות. אני אסביר לך למה. כי אתה לא יודע, ודרך אגב, אתה לא יודע, אתה אומר, אבל למה אני אשנה מהם? למה אני אשנה מהם? תמיד שאלתי שאלתי. אז תגיד, אני רוצה להסביר. למה הוא לא מסוגל ליהנות במשחק כדורגל? כי הוא מפריד בין יש משמעות לאין משמעות. אומר, אבל מה המשמעות של זה? כשאני מבין משהו חדש, איזה משמעות. אבל כשאני יודע מה המשמעות, מה זה משנה? לא יכול להיות שסתם ממש כמו שלא התחברתי את זה, ואם אני אראה אגרוף, זה יהיה לי יותר מעניין. אבל אתה לא מתחבר לזה כי אתה לא מבין מה המשמעות של זה. עכשיו, מה שאני טוען, שהשאלה שלך נובעת מכך שאתה מפריד בין אחדות לנפרדות. אתה בראש שלך אומר, או שאני טוב לי לבד, או שאני מכיר מישהי. לא יכול להיות שגם טוב לי לבד, ואני גם רוצה להיות איתה ולא להתגרש ממנה. לא יכול להיות. נכון? כי אתה אומר, אם אני כל כך... לא יכול להיות... קשה להבין את זה, אבל לא רק ש... לא שקשה להבין את זה, אתה אפילו לא חושב שזה בעקרון... אל תפלא שהגעתי לך, לא חושבתי שיש אפשרות בלי בכל... לא, אני אגיד לך, אני כאילו הסתכלתי על זה, גם אפילו אם אני באיזו זוגיות, בכל יהיה טובה, אני תמיד אשאר לבד. לא, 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 אני רוצה להסביר עוד פעם. אתה לא לבד, תמיד עם המצוא, הכוונה... חברים, זה נושא שיחה רק. אני רוצה להסביר עוד פעם. אתה לא מסוגל לתפוס בן אדם שבחוויה שלו מוכן למות ברעב, וכשהוא טיפה רעב הוא הולך לאכול. זאת אומרת, אם הוא מוכן למות ברעב, למה הוא הולך לאכול? פרדוקס, לא? נגיד האש בא, האש בא. אתה אומר, או שאני לא אכפה לי שהיא תשרוף אותי, ואז אני נשאר, או שאכפה לי שהיא תשרוף אותי ואני בורח, מה? אתה אומר, לא אכפה לי שהיא תשרוף אותי ואני בורח? מה יגרם? סוג של שקל זה נראה גם כזה. איזה שקל? זה לא אפשרי בכלל. אם הוא ברח, הוא לא רוצה. נכון? נכון? זו השאלה שלך. עכשיו אני מסביר, נכון? הבנו את השאלה? לא. איך אני עושה משאלות כאלה? ומגיע לשוויון ולא שאלות. זה מה ששאלתי השאלה הראשונה. אני מסביר לך, אז אני אסביר אותך. אני מסביר. קודם כל, הבנת מאיפה נובעת השאלה? כן. מה הבנת? שאני לא יכול להכין שתי ניגודים ביחד. כי יכול, אנחנו נראה בשורש. ואיך זה מתבטא בשאלה שלך? אה? ואיך זה מתבטא בשאלה שלך? שאני יכול להבין צד אחד, לא יכול להבין שתי צדדים ביחד. כן, אפשר לשאול שאלה. יפה. עכשיו בוא נתקדם, מה התשובה? אתה צריך ללכת למקום שיתנו לך יכולת לחשוב על דבר מיפוחו בו הזמנים. אם תצליח לחשוב על דבר מיפוחו, תצליח לחוות דבר מיפוחו. דבר אחרי שאני מתחווה דבר ביפוחו, רגע, זה אני? אל תעבור, תעשה טובה, לא, תעשה טובה, אל תעבור. צודק ברמה הכללית. אתה צריך להגיע למצב שאתה יכול לחשוב על כל דבר ביפוחו אפשריים. ואז אם אתה יכול לחשוב על דבר ביפוחו, ביטלנו לך את המגבלה של המוח, ואז אתה יכול גם לחוות דבר ביפוחו. שאתה גם יכול להגיד לא אכפת לי, וגם אתה בא אכפת לי. אבל אתה ממש אכפת לך, ואתה צועק עליה, ולמה עשית לי, ואני רוצה פיצועים, ואני רוצה להתנתק, וזה בתוך הכל אכפת לך. סוג של הצגה כזאת.
לא, לא הצגה, אתה בחוויה, אתה לא חווה את זה. זה סוג של... אבל אתה גם בא לך. אבל איך אני יכול להיות הזמן אם אני לא הזמן? כאילו אם אני... זה מה שאמרת, אתה לא מסוגל, זה מה שאמרת, אתה מבחין. יפה, אז אני בא, אני יכול שנייה כזה שתצא פה. זה להיות גם קורא וגם השחקן. לא, זה לא פעם זה, פעם זה, זה ביחד, זה מה שהשחקן לא תופס. אין לי קטע כזה, דרך אגב, פעם אחת, כן, אין לי קטע שגיעו צעצי על הדיאל. כוונה, הגעתי פה לאיזושהי... כאילו, רב, חלום באמת רב. אבל עשיתי את זה בריא, כאילו, בגלל שהייתי צריך, אבל... אני אסביר עוד פעם, אתה כמו כל בני האדם, יש לך יכולת שאתה לא משתמש בה. יש לך יכולת רגשית להרגיש דבר והיפוכו. שחקן. מה? שחקן. לא, שחקן לא מרגיש דבר והיפוכו, זה קצת שונה, כי שחקן הוא לא בהיפוכו, זה דומה. זה בלב כזה. רגע, אם האדם שחווה את החוויה הזאת? מה? שבן אדם נפטר מהעולם, כאילו... אתה תמיד חוזר לשאלה הזאת, אחר כך תשאל את זה בנפרד. אתה תמיד עכשיו בסוף דוחף את השאלה הזאת, לא כמו שאני... לא, אני עכשיו אני... מה שהוא נפטר? לא, לא, בסדר, אני בדמיון שלי, כי אם נגיד עכשיו הנשמה שלי יוצאת מהגוף, ומפה קופצינו... לא, לא, אנחנו עכשיו לא מדברים על הנושא הזה. אולי לא הייתה בגוף בכלל. ידידי המלומד, אולי אין נשמה בכלל, עכשיו בואי... אולי אין גוף בכלל. שאתה מתעורר מהחלום, מה קורה לגוף שלך בתוך החלום? לא משנה, בוא תחזור. לא, לא, אני לא רוצה לדבר על זה עכשיו. עכשיו בוא נתקדם, בוא נתקדם עוד פעם. אני רוצה להסביר לך משהו. יש דבר בעולם הזה, שאם אתה תחקור אותו, הוא ייתן לך, אם אתה תשאל אותו, אם אתה תעשה אותו, הוא יגרום לכך שבתוכך תתפתח יכולת לחשוב על דבר ויפוחו ולהכיל דבר ויפוחו מבחינה רגשית. ולחוות דבר ויפוחו. מה זה הדבר הזה? זה לחקור משהו, לא משנה מה, עד הסוף. אם אתה תיקח דבר אחד, כוס מים, שאל את עצמך, מה אני רואה פה? אם אתה תשאל את זה עד הסוף... מי אני? לא, אני לא אשאל, אבל אני לא אעשה לך את המסלול עכשיו. לא, שנייה, בוא. אני רוצה להסביר את הקו חשיבה. כן, אני רוצה להסביר את הקו חשיבה. תקשיב עוד פעם. אם אתה תיקח דבר אחד, ואתה תבדוק אותו עד הסוף, ככל שתתבונן יותר על הסוף שלו, ככל שתתבונן יותר על השורש שלו, ככה המוח שלך פתאום יתפוס שדבר מפוחו זה נכון. שהמוח שלך יתפוס שדבר מפוחו זה... לא, אני לא מסכים איתך. גם תבדיל וגם לא תבדיל. זה לא יהיה חשוב כל כך. אל תתעקש לי, אני מסביר לך עוד פעם. אם אתה תיקח דבר אחד ותבדוק אותה לסוף, בסוף ייפתח לך העיניים. אתה פתאום תגלה שדבר מפוחו זה אחד. עכשיו, כשדבר מפוחו זה אחד, זאת אומרת שזה... עכשיו, אתה מתכוון אם דבר מפוחו זה אחד, אז אין הבדל. לא, אבל בתוך האין הבדל הזה אני יכול להבדיל ואין הבדל. הבנתי את הרעיון, כאילו... אבל אז אתה גם מבחינה שכלית וגם מבחינה רגשית יכול לתפוס את ההיפוך, ואז אתה גם יכול לרצות וגם לא לרצות בו זמנית. כן, אבל מה שאני פה שואל זה עדין מאוד. איך, נכון, אין הבדל ויש הבדל, אבל מי, איך אני או משהו הזה, אתה שואל איך זה קורה בפועל? לא, בוא נגיד והגעתי עכשיו, בסדר? אני יכול לקרוא לבחור שיש הבדל, אני יכול לבחור שאין הבדל. איך אני זז? לא הבנתי. נגיד, ואני הבנתי שזה אותו דבר, שזה נפרד, שזה... עכשיו, איך אני פועל? עכשיו אני, בוא נגיד, עכשיו אני אלוהים. מושלם, ירה, עכשיו אני פה, נכון? פתחו לי העיניים, אני לא מועה, רואה. לא קולט שיפתחו לך עיניים, אתה לא תשאל את השאלה הזאת. אני בסדר. בגלל שאני לא שם, אני שואל. ואיך? עכשיו אני עושה צעד ראשון בכלל. עם הכל אותו דבר. אם אתה לא יודע, צריך לצעד יעשה, אתה כבר לא תשאל. אתה שואל את השאלה הזאת בערך מהיום שאתה פגשת אותי פעם ראשונה. נכון, כי זה עוד שזכן אותי. לא, אני מסביר לך מה, אני רוצה להסביר לך משהו. תהיה אמיתי עם עצמך. אתה יודע למה אתה שואל את השאלה הזאת? כן, כי אם אני אבין את זה, אולי זה יפתור לי המון. אתה יודע למה אתה שואל את השאלה הזאת? כי אתה רוצה לדעת לפי מה לקבל החלטות בבוקר. בכלל כל החלטות של החיים שלי.